משה איבגי ומוחמד בקרי, שני חיילים אויבים בדם במלחמה, החברים לנשק כשמדובר בכדורגל. מערכת יחסים מיוחדת במינה נרקמת בין שבויים לשוביהם בגמר גביע, סרטו של אירן ריקליס, המתרחש בלבנון ביוני 82. אור ליאנים. לי הווי אוסוולד הוא השעיר לעזאזל. הערב בסדרה התיעודית רוצחי קנדי. הסרט חושף את חייו של האיש המסתורי שטען בתקיפות כי הוא חף מפשע ונרצח בטרם אומתו העובדות. בילי הולידיי, ארטה פרנקלין, ג'ורג' בנסון, בוב דילן, ברוס ספרינגסטין, המשותף לענקי המוזיקה האלה הוא האיש שגילה אותם, ג'ון המונד. סרט תעודה על ג'ון המונד, מפיק התקליטים האגדי, ביום רביעי ב-11:55. Anti-establishment enough so that he could write that he was a poet, you know. What did I want to wait for? Leonid Gorovets, במאי עולה מרוסיה, יצא להתבונן באצולת הממון של סביון. אז למה אתה מצלם אותנו? אפשר לדעת? עושים סרט כאן. סרט? עושים סרט. מי השחקן הראשי מאיתנו? אתם יכולים להגיד לנו? באמת או שאתם עושים סתם? סביון. אבל אנחנו לא מסביון, אנחנו רק עובדים בסביון. בשיטוט המצלמה בין הווילות של סביון, מתברר כי העושר הוא רק צד אחד של הסיפור. במסגרת שיפור השירות לציבור הנישומים ומייצגיהם, אגף מס ההכנסה ומס הרכוש מפעיל שירות חדש. הכל על המס. אפשר להתקשר בטלפון למחשב מס ההכנסה ומס רכוש ולקבל מידע כללי ועדכני בענייני המס השונים. השירות ניתן בטלפונים 02-723-132, 02-721-780. מידע בענייני מס הכנסה תמצא בהכל על המס. תראי, תראי, השכן בבית ממול הגיע. הוא מדליק את האור, איזה חתיך. מה הוא עושה? הוא מניח את התיק, הוא מדליק את הנור החימום. כרגיל. הוא מדליק את הדוד החשמלי. כרגיל. הוא הלך להתקלח. רגע, הנה הוא חוזר. הוא לא הלך, הוא מדליק את הטוסטר. כרגיל. הנה תראי, מוכנה? מוכנה? הפסקת חשמל. כרגיל. שוב אתה בחושך. אם היה לך מפסק אוטומטי ראשי, יכולת כבר להיות באור. עד כן מפסק אוטומטי ראשי. לכל השכנים שלך כבר יש. איזה מביך. במקרה של עומס יתר, מפסק אוטומטי ראשי מתקן חשמל אישי. ההתקנה על ידי חשמל.